תודה לפרופסור משה רגבי. אנחנו נפתח עכשיו בשתי הרצאות קצרות. האחת רואה בחיוב את הקוד האתי, והשנייה רואה באור פחות חיובי, שלא לומר שלילי. התומכים בקוד האתי מביאים שורת טיעונים, וביניהם, לאור התגברות התופעה בקרב הסגל האקדמי, נדרשים כללי אתיקה מסדירים התנהגות ראויה בתחום. שהקוד דווקא מאגן את עיקרון החופש האקדמי כבר מהסעיף הראשון. שהקוד מציע כללי אתיקה שקשה להצדיק התנהגות להם. למשל, איך אפשר להתנגד לניטרול השפעות פוליטיות ביחסים שבין המרצים לסטודנטים, במינויים אקדמיים וקדומי מרצים? שהקוד לא רק שלא מגביר את חופש הביטוי, אלא יתפח חשיפה לעמדות ועמדות מגוונות בכל תחום שמלמדים. ולמעשה, אומרים התומכים, רוב הביקורות אינן מוצדקות. אני מזמין את פרופסור נמרוד אלוני. אל תחשבו שהוא לא תומך, כאילו הקונטרה. אני מזמין את פרופסור נמרוד אלוני, מהנהלת המרכז לאתיקה, וכפי שאמרתי, מרצה בכיר במכללת סמינר הקיבוצים, שיסביר לנו פרופסור אלוני, אם כל כך טוב, למה אתה מתנגד באופן כזה נחרץ לקוד? ערב טוב. אני מבקש להציג, כפי שדניאל אמר, הנמקה סדורה לצילת הקוד האתי לאקדמיה שהולדתו ביוזמה של שר החינוך נפתלי בנט והתקנתו מעשה ידיו של פרופסור אסא כשר. אופי הדיון היום לא יהיה מתלהם ולא רחוב ולא אצטדיון, מן הראוי שיהלום את המקום ואת הנושא. ולפיכך הנה ארבעה שיקולים מקדמים. ראשית, אנחנו במרכז לאתיקה, ולפיכך עיקרון היסוד שאני מקבל על עצמי היא שאתיקה קודמת לפוליטיקה. דהיינו, מחויבות להגינות ומקצוענות קודמת למאבק להשגת מנהיגות והגמוניה. ואם הזכרתי גם כדורגל או מגרש, הדוגמה הטובה ביותר לדעתי שאוהד, אוהב כדורגל אמיתי, צריך שהחשוב ביותר עבורו יהיה שהליגה תהיה איכותית והוגנת, וזה חשוב יותר מאשר אם הקבוצה שלי או של זולתי תהיה במקום הראשון בליגה. שנית, אנחנו עוסקים באקדמיה, ולפיכך סולם הערכים שאני מקבל על עצמי הוא המחויבות לחקר האמת, לחופש אקדמי, ליושר אינטלקטואלי, לכבוד האדם, לגישה שוויונית והוגנת, ולהימנעות מניצול לרעה של בימות המחקר וההוראה להשגת טובות הנאה אישיות ולקידום אג'נדות פוליטיות מפלגתיות. שלישית, אנחנו מצויים בירושלים שעליה נאמר ציון במשפט ייפדה. ולמרות שבימים אלה ישנם רבים במערכת השלטונית שמבקשים להצר או ממש להחריב את סמכותם של שופטי ישראל, עלינו לנסות ולשפוט בצדק את הסוגיות שעולות בפנינו בהקשר של הקוד האתי לאקדמיה. ורביעית, כדי לשפוט נאמנה את הסוגיות שעומדות לפנינו, עלינו לקחת בחשבון את המתודולוגיה הראויה, כדי שלא יצעקו זה רק מפני שזה בנט או לא מפני שזה בנט. השאלה היא אם הקוד האתי לאקדמיה ראוי או פסול היא ממין הסוגיות המצויות בתחום התבונה המעשית. כפי שטעם והסביר אריסטו בספרו איך לא, האתיקה, לניקומקוס, בתחום האתיקה, הפוליטיקה, החינוך ושאר תחומי התבונה המעשית, השיפוט אינו נעשה בדרך של חישוב מתמטי או היקש לוגי, אלא על ידי לימוד ההקשרים. מי האנשים המעורבים? מה המניעים שלהם? מהם התנאים החברתיים והמגמות התרבותיות? למה מכוונים היוזמים ומה עשויות להיות התוצאות? האתגר שמקופל במעשה הנכון, אומר אריסטו, הוא עשיית המעשה הנכון, בזמן הנכון, לאדם הנכון, במידה הנכונה, ומתוך הבנה מלאה של נכונות המעשה, כך אומר אריסטו באתיקה. בקיצור, חברים, עלינו לבחון את האנשים המעורבים וגם את ההקשרים הרלוונטיים, וכמובן לגופו של עניין, ועכשיו שמונה הנמקות למה ראוי לפסול את הקוד האתי. סיבה ראשונה לפסילת הקוד האתי הנדון היא שמקורו אינו באנשי הפרופסיה, אלא ברשות המבצעת. המקובל בעניינים אלה הוא שקוד אתי לפרופסיה, דוגמת רפואה, משפטים וחינוך, מקורו ביוזמת אנשי הפרופסיה כמענה לצורך שהתעורר בקרבם. ולפיכך הוא גם צריך להיכתב, להיכתב על ידי החברים בפרופסיה, ומכאן מהאוטונומיה המקצועית, הלגיטימציה והתוקף של הקוד. במקרה שלנו מדובר במעין מטה פרופסיה שחובקת את כלל ההוראה באקדמיה
ומדובר לא ביוזמה של אנשי האקדמיה, אלא ביוזמה ובהכתבה מצד הרשות המבצעת, בעברית צחה, מצד השלטונות. אילו ארגוני הסגל האקדמי, המועצה להשכלה גבוהה, או התאחדות הסטודנטים, היו יוזמים מהלך כזה, בהחלט היה מקום לדון בכך. לעומת זאת, כאשר שר החינוך, שבשום מקרה אינו מומחה לאקדמיה, אלא בעל אג'נדה פוליטית מסוימת ונחרצת, הוא זה שיוזם את המהלך, זה נראה בעיניי בלתי קשר לחלוטין. סיבה שנייה לפסילת הקוד האתי המוצע היא שאינו פרי ועדת מומחים מייצגת, אלא מעשהו של איש אחד. אמנם מומחה בתחומו, אבל עדיין איש אחד. המקובל והראוי בעניינים מסוג זה שמסמכים בעלי חשיבות ונגיעה לציבור הרחב חייבים להיות פרי ועדה נבחרת שיש בה ייצוג למומחים שונים, שמתקיים בהם מגוון של ייצוגים ועמדות. האנומליה הזאת של מחבר יחיד, הרואה עצמו נאור ומומחה לעניין, בולטת גם על רקע טענות של פרופסור קשר, שלפיהן המתנגדים לקוד האתי פועלים מטעמים זרים של התנגדות פוליטית, כפי ששמענו, לשר בנט, תוך התעלמות מן התכנים הראויים כביכול כשלעצמם. מאחר שכולנו בני אדם, כנראה, ברור שיש מקרים שלגביהם ביקורו של קשר תקפה. אך אנו חייבים להניח שיש גם אחרים שאינם פחות הגונים ואינם פחות נבונים מפרופסור קשר, אשר פשוט חושבים אחרת ממנו, וטעמיהם ענייניים לחלוטין. לאור העובדה, קהל נכבד, שנשיאי אוניברסיטאות, וגם יושבת איתנו אחת היום, ארגוני סגל אקדמי, התאחדות הסטודנטים, שיושבת נציגה שלהם כאן היום, המכון הישראלי לדמוקרטי, האגודה הלאומית, האקדמיה הלאומית למדעים, נשיא המדינה ריבלין ועוד רבים אחרים, יחידים וארגונים, הביעו הסתייגות מהחלת הקוד האתי לאקדמיה, עלינו להניח שגם להם מידות ראויות של שכל וצדק. והרי אם חושדים בתואר המניעים של כולם, אז יש בוודאי גם כאלה שמטילים דופי בתואר המניעים של פרופסור קשר, וחושדים בו שבמעשיו הוא פועל כביכול כדי לרצות את השלטונות ולהאדיר את שמו. עדיף לנו להניח שכל המדיינים כשרים ולהתמקד בהתמודדות עם הטיעונים, כמו שמשה אמר, לגופם. סיבה שלישית לפסילת הקוד האתי המוצע היא בגידתו בהיגיון המכונן שלפיו קוד אתי לאקדמיה אמור לבצר את עצמאות המוסדות להשכלה גבוהה ואת החופש האקדמי שלהם, ולא לשתף פעולה עם אלה מבקשים את הצרת האוטונומיה המוסדית ואת הגבלת החופש האקדמי. כל מי שעיניו בראשו לא יכול שלא לתת דעתו למגמה המסלימה במדינת ישראל בשנים האחרונות של יוזמות להגברת חופש הביטוי ופגיעה בתשתיות הדמוקרטיה. יוזמת הקוד האתי של השר בנט לא מופיעה לנו בתוך וקום פוליטי. שיפוט רציונלי של טיב הקוד האתי מחייב קריאה ביקורתית של המציאות והבנת ההקשר הרחב. במקרה הנדון, אי אפשר שלא לראות את יוזמת הקוד האתי לאקדמיה אלא כחוליה נוספת בסדרת מהלכים שנועדו להשתיק ביקורת. רדיפת הקרן החדשה לישראל וארגונים בזכויות אדם, פגיעה בעצמאות בית המשפט העליון, התערבות מצנזרת בגדר חיה של רביניאן ובספר האזרחות החדש, ניסיון להשתלטות כוחנית על התקשורת, מסע רדיפה מצד אנשי ארגון אם תרצו את אנשי אקדמיה המואשמים על ידם בחוסר פטריוטיות, מניעת כניסה לגבולות ישראל של מבקרי המשטר והצרת היצירה רגב אחרי רגב של האומנים. ענן, עכשיו אני חושב כל פעם על שייקספיר שאומר tomorrow, ענן ועוד ענן ועוד ענן ועוד ענן, לא צריך להיות פרנואיד כדי לחשוד שמשטר חשוך הולך ומתבסס כאן. סיבה רביעית לפסילת הקוד האתי המוצע היא הפרשנות הלא מידתית והמצנזרת של השיח הפוליטי, אשר מבלבלת בין הטפה פוליטית, תעמולה מפלגתית ואפליה על בסיס דעה, לבין הבעת עמדות מנומקות בסוגיות פוליטיות עקרוניות שבמרכז השיח הציבורי. כל עוד כמובן השיח הוא פלורליסטי, סובלני ומכבד. במציאות חיינו בארץ, תכף נגיד גם כמובן בארצות הברית של ימינו, ארצות אחרות, הכוונה לסוגיות כהלן, התחממות כדור הארץ וקיימות סביבתית. אני בכוונה אומר את זה משום שדונלד טראמפ שינה את הכל וחשב שאפשר
לשנות את כללי המשחק. גם זו סוגיה פוליטית חמה. חופש דת וחופש מדת, שוויון מגדרי וזכויות להט"בים, התנחלויות חוקיות או בלתי חוקיות, דמוקרטיה או אתנוקרטיה, פליטים או מסתננים, שאלה מי, איך קוראים להם, הון שלטון מול צדק חברתי, לוחמי חופש, אולי טרוריסטים, אולי להפך ציונות מול נכבה ועוד ועוד. גם אם לעמדות שונות בסוגיות אלה יש זיקה למפלגות כלשהן, לא יעלה על הדעת שבשיח האקדמי יכילו על עצמם המרצים צנזורה עצמית וידירו עצמם מהתייחסות פומבית אליה. סיבה חמישית, חברים, לפסול את הקוד האתי המוצע היא בשל היותו שולל מן המרצים כיחידים ומן האוניברסיטאות כמוסדות אקדמיים את הזכות להתייצב פוליטית נגד מדיניות מקומית מסוימת, משה התייחס לזה קודם, בהקשר גם של הספר של תמר קטקוב, פרטיקולרית, מדיניות פרטיקולרית, להתנגד להם בשמם של ערכים בעלי תוקף אוניברסלי. כפי שעשיית הצדק, אני זוכר את השופט אהרון ברק שדיבר על כך, כפי שעשיית הצדק של בתי המשפט בכל מדינה ומדינה נבחנת לא רק על פי ההליך הפורמלי של הדיון המשפטי, אלא גם מתוך זיקה לתפיסת הצדק הטבעי, ולערכי מוסר כלל אנושיים, כך עלינו לדעת שבמקרים מסוימים שהיו, ישנם, וסביר בהחלט שגם יהיו, חובה לאנשי האקדמיה להתייצב פה אחד נגד הפרות בולטות של ערכי יסוד כלל אנושיים. זה הרי, חברים, היה לא מזמן שמיהודים ומשחורים ומנשים ומקומוניסטים ומאנטי-קומוניסטים מנעו השתלבות בעולם האקדמי. זאת לצד זוועות שבוצעו לפי פקודות בלתי חוקיות בעליל ומעשי הונאה ושחיתות מצד מנהיגי הציבור. האם למרצים מותר להתנגד לתופעות ולאירועים כאלה רק אם הם נכללים בסילבוס, הקורס שלהם, כך כתוב פחות או יותר בקוד האתי, או רק בהיותם נושאים הנלמדים במסגרת הדיסציפלינה שלהם? התייצבות של יחידים ושל מוסדות אקדמיים בשלמותם היו נכונות ומוצדקות מול משטרים אפלים מן הימין ומן השמאל במהלך המאה ה-20. והן נכונות ומוצדקות במקרים רבים במציאות חיינו שבהם משטרים כוחניים מדכאים בשיטתיות מחשבה חופשית, שוויון זכויות והזדמנויות, שיח ציבורי פתוח וחקר האמת. סיבה שישית לפסילת הקוד האתי הנדון היא בשל התנקרותו לתפקיד החשוב של המוסדות להשכלה גבוהה בטיפוח דפוסי חשיבה והתנהגות שמעצימים את האוטונומיה של היחיד ומכשירים אותו לתפקידו כאזרח מעורב בחברה דמוקרטית. להגשמת יעד זה נדרשת הרחבה של תשתיות ידע, פיתוח כישורי חשיבה רציונלית וביקורתית, קידום תרבות שיח דיאלוגית וסובלנית, והעצמת תחושת המסוגלות והאחריות של כל אחד ואחת להיות אזרח פעיל ותורם בחברה. תמר ואני באים ממכללת סמינר הקיבוצים, ושם אנחנו משתדלים לעשות את זה כל הזמן. אזרחים בעלי עמדות סדורות ומנומקות שיודעים לבטא כהלכה את עמדותיהם, הקשובים לעמדות אחרים, המכבדים את החולקים עליהם, וכשירים לחיות בשלום ואחווה, גם עם אלה שחושבים אחרת לחלוטין מהם. כישורים דמוקרטיים האלה כאלה אי אפשר ללמוד בהתכתבות. אי אפשר ללא התנסות פעילה. זה נכון הן לגבי פיתוח אכפתיות ואחריות חברתית, הן לפיתוח גישה מושכלת וביקורתית, הן לגבי פיתוח כושר הביטוי, והן לגבי היכולת לריסון עצמי ונקיטת יחס מכבד גם כלפי אלה שמשמיעים דעות שמקוממות אותנו וקשות לנו להשמיע. סיבה שביעית לפסילת הקוד האתי המוצע היא שלמעשה הדרישה לריסון חופש הביטוי חלה כבר שנים רבות בצורה בלתי שוויונית, והיא פועלת להנצחת ההגמוניה הימנית דתית השלטת. דוגמה אחת לכך היא השתקת השיח הפוליטי בחינוך הממלכתי עברי והממלכתי ערבי. הרי היום כבר לא יעלה על הדעת שמורים המלמדים במסגרת החינוך הממלכתי החילוני יאמרו לתלמידיהם דברים בגנות האמונה הדתית בבחינת היותה אמונה תפלה על פי שפינוזה או אופיום של העם, כדברי מרקס. חמור יותר המצב בחינוך הערבי, היכן שאסור בתכלית האיסור להציג בצורה אותנטית את המורשת הערבית-פלסטינית ואת הנרטיב הלאומי של הנכבה. לעומת זאת, במסגרות החינוך החרדי, שחלקן ממש אנטי-ציוניות, ובאלה של החינוך הממלכתי-דתי,
חוגגים כיום ללא הפרעה חופש ביטוי וחופש מעשה, המזוהים באופן מוחלט עם מפלגות פוליטיות ימניות ואג'נדות אידיאולוגיות דתיות מובהקות. דוגמה נוספת היא הדלת הפתוחה תמיד, בכל אתר, לפעילי חב"ד, ונעילת הדלת כמעט בכל אתר, בפני ארגון שוברים שתיקה. הארגון האחד למען ארץ ישראל השלמה, והארגון השני בעד סיום הכיבוש. וסיבה שמינית ואחרונה, חברים, לפסילת הקוד האתי, היא הפגיעה שלו באוטונומיה של המוסדות האקדמיים. טוב שיהיו לנו חוקים לביסוס עצמאותם ואיכותם של המוסדות להשכלה גבוהה, וטוב שתהיה אמנה אתית כללית כמסמך המעמיד קווים מנחים לעבודה המקצועית והמוסרית של אנשי האקדמיה. כל זאת ברוח הדברים שהצגתי בתחילת דבריי, מתוך מחויבות לחקר האמת, לחופש האקדמי, לישרה האינטלקטואלית, לדיון הפלורליסטי והסובלני, לכבוד האדם וליחס השוויוני וההוגן כלפי כולם. מעבר לכך, מן הראוי הוא שכל מוסד ומוסד, בהתאם לייעודו המובהק ולרוח הסגל שלו, יכונן עבור עצמו את הקוד האתי והתקנונים האקדמיים שהולמים. לסיכום, קהל נכבד, גם אם יש במסמך הקוד האתי לאקדמיה, שיזם השר בנט והתקין פרופסור קשר, דברי טעם מסוימים, יש לה מתנגדים לו לפחות 8 הנמקות טובות וענייניות כדי לפוסלו. תודה רבה.